תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. היום אנחנו הולכות לנסות את הקולקציה החדש. היום אנחנו הולכות לנסות את הקולקציה המדוברת של נטע אלחמיסטר עם סקארה. באמת לא מפסיקים לדבר עליה, כמה שהיא מוצלחת. אז אמרתי שאני חייבת לנסות את המוצרים ולראות מה אני אוהבת יותר, מה אני אוהבת פחות, וכמובן לשתף אתכן. אז ככה, הלכתי ורכשתי לי את רוב המוצרים. זה יצא 192 שקלים, יותר נכון 182, כי קניתי מגבונים שלום ב-10, אז 182 שקלים. כמובן שאני הולכת להראות לכם כל מוצר שאני משתמשת בו וככה לדבר עליו טיפה. כאן אנחנו נתחיל בעצם מהמייקאפ, הבסיס לאיפור, עם המברשת של נטע. האריזות מאוד מאוד יפות, אני חייבת לציין. תכלס, כל מה שניוד קונה אותי וכל הקולקציה הזו היא בצבעים של ניוד, וזה מושלם בעיניי. המברשת נראית ככה. אני מאוד דוגלת בלשטוף את המברשת לפני שאני משתמשת בה, אבל לא הספקתי, כי איך שקניתי באתי לצלם לכם את הסרטון, אז אני אחטא אותה טיפה. אני אתן לזה ככה כמה רגעים להתייבש, ובינתיים נשים פריימר. אני חייבת דחוף לשנות את הרקע הזה שאני מצלמת בו, אני מה זה לא אוהבת אותו, שזה נראה כזה מבולגן, אבל כרגע אין לי מקום אחר לשבת בו שגם יש בו מספיק תאורה. טוב, אז נשים מייקאפ. טוב, המברשת נחמדה, אני כאילו רואה שהיא לא משאירה את הסימני מריחה, שזה משהו שאני אוהבת, ואני שמה לב בזמן האחרון שאני לא כל כך אוהבת להשתמש במברשות מייקאפ בגלל הסימני מריחה. מרגישה שלא מצאתי את המברשת הטובה בשבילי. מה שכן, היא נותנת כיסוי בינוני, כאילו זה מייקאפ שאם אני שמה עם ספוגית, הוא נותן לי ממש כיסוי, ופה אני רואה שזה באמת כיסוי בינוני. זה יהיה לי סבבה לסרטון, אבל בדרך כלל אני כן אוהבת כיסוי שהוא טיפה יותר גבוה, אז ככה אני כן אקבע את זה. בגדול המברשת כן נחמדה, כיסוי בינוני למי שאוהבת. אני חושבת שזה יהיה טוב אולי לברונזר נוזלי ודברים כאלה. אני אשים זריז קונסילר וגבות, ואני אחזור אליכן לנסות את שאר המוצרים. טוב, האמת שהיה הייפ מטורף סביב הג'ל הגבות, אמרו שהוא סופר מוצלח, גם בנות כתבו לי פה בתגובות ששווה לי לנסות אותו. כנראה שבאמת קצת קשה להשיג אותו עכשיו, והוא עזל מהמלאי. אז המוכרת הביאה לי פה ג'ל אחר, שהיא אמרה שתכלס זה די אותו הדבר, אז אני אנסה את הג'ל הזה. האמת שהגבות שלי משתגעות לאחרונה, את כל הזמן מתבלגנות לי, ואני באמת חייבת ג'ל, אז אני מקווה שהוא יעשה את העבודה. המחיר שלו הוא 12.90, והמברשת מקודם המחיר שלה 20 שקלים, שכחתי להגיד. אז בואו נשים קצת ג'ל בגבות. בעצם נטע מסרקת אותם ככה כלפי מעלה, מן הסתם שפה אני לא אשים אותם כל כך כלפי מעלה, אני פשוט אסדר אותם, וזה נראה ממש טוב. בואו נראה רק אם זה מחזיק מעמד. נראה ממש ממש טוב, אני אתקן אתכן לגבי העמידות שלו. אם זה יחזיק ככה אז זה יהיה מהמם. ואנחנו נמשיך לפלטה שלה, שהעיצוב מהמם, בעצם קוראים לה מולטי שיין מייקאפ סט. אז יש פה בעצם שימר, ברונזר וסומק. אני חושבת שאני אשתמש בזה גם לעיניים. אוקיי, זה מגיע ארוז ממש ממש יפה. האמת, לא מרגיש כמו פלטה ב-40 שקלים, שזה נחמד. אפשר לראות שהמראה פה מאוד גדולה, זה מאוד נוח לקחת איתנו לנסיעות. אפשר באמת להשתמש במראה הזאת לאיפור שלם, זה נוח, זה גדול. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד טוב בעיניי. אפשר לראות שזה ממש מגיע פה עם הכיסוי, כדי ששום דבר לא ייפגע. אז באמת מבחינת האיכות היא לא מרגישה פלטה ב-40 שקלים, תכף נראה באמת מה האיכות. אפשר לראות פה את הסמקים, זה בטח השימר, ברונזר, ברונזר שהוא קצת נוצץ, אני יותר אוהבת את המט, אז נראה לי שאני אשתמש בו, ובזה נשתמש גם בעיניים. אני הולכת לעשות באמת מראה מאוד קליל בעיניים, טיפה ניוד, טיפה להוסיף צבע. כאילו שמתי ממש מעט חומר, ואפשר לראות שזה מוציא צבע וזה פיגמנטי. אני אקח קצת מהצבע הבהיר יותר. אני אשים טיפה אולי מהשימר, בואו נראה.
אוקיי, אפשר לראות שהוא מאוד פיגמנטי, כבר ננסה אותו. אני אשים מעט מהשימר פה מתחת לגבה. ובברונזר המנצנץ אנחנו נשים ככה טיפה באמצע העין. טוב, אז כדי שזה יתאפס במברשת נשים טיפה פיקס שתהיה רטובה. אפשר לראות שזה מאוד מאוד פיגמנטי, רואים את הנצנץ, זה נתפס טוב על העין. ואנחנו נעשה עכשיו זריז את העין השנייה. טוב, תקשיבו, אני מופתעת לטובה מהפלטה הזו, ובינתיים השתמשתי בה רק בתור צלליות, שזה לא הייעוד שלה, אבל אני חושבת שתמיד אפשר להשתמש בברונזר כצללית ובסומק כצללית, ובעצם לשלב הכל, זה איפור, אפשר לעשות הכל מה שבא לנו. אז אני ממש ממש מרוצה ממה שיצא בעיניים, באמת קל מאוד לעבוד איתם. אני לא מאפרת מקצועית והיה לי מאוד קל לעשות את הלוק הזה בעיניים. לפני שאנחנו נמשיך לברונזר ולסומק, אנחנו נסיים עם העיניים. כמובן שרכשתי גם את האייליינר, אז כתוב פה Magic Waterproof Eyeliner, ואני חייבת לציין שאני עשיתי סוואץ' בחנות על היד, וכשהגעתי הביתה אמרתי אני אנסה באמת לראות האם הוא יורד במים. הוא לא ירד במים, אבל האמת שהוא גם בקושי ירד עם מסיר איפור דו פאזי, וזה משהו שקצת מלחיץ אותי, כי אני לא אוהבת להילחם ולהסיר את האיפור שלי, במיוחד בעיניים, שזה אור מאוד עדין, אור מאוד רגיש. אני לא רוצה להתחיל לשפשף את העיניים ולמתוח את האור הזה, אז זה ככה משהו שאני גם אקח בחשבון. אולי ברגע שהאייליינר באמת יהיה על איפור, אז הוא ירד יותר בקלות, אז אני אצטרך באמת לנסות ולראות ולעדכן אתכן. והוא נראה ככה, גם בצבע ניודי כמו כל הקולקציה של נטע, המחיר שלו הוא גם 20 שקלים. אז יאללה, בואו ננסה אותו, הוא מאוד מאוד שחור, אני קצת פוחדת, אפשר לראות, כאילו, תראו, מאוד שחור. המברשת, הצורה שלה קצת מלחיצה אותי, כי בגלל שזו לא הצורה שבדרך כלל אני עובדת איתם באייליינר, ואני מאוד אוהבת אייליינר, אני שמה כמעט כל יום, ופה הצורה טיפה שונה, פחות רכה. אז זה טיפה מלחיץ אותי, אבל אנחנו נניח חזקות וננסה. אז כן, אני בקושי שמה איתכן אייליינר שאני רגילה לשים, אז אני אנסה לשים איתכן, אני לא בטוחה שאני אצליח, יכול להיות שאני אחזור אליכן עוד כמה דקות, אז בואו ננסה, בבקשה שזה יצליח ושלא יהיו פדיחות. טוב, קשה לי מאוד לצייר איתו, תראו כאילו השפיץ, ממש לא שפיצי. איזה בסה, אני מרגישה שזה הרס לי את כל האיפור. אוקיי, זה יצא בסדר, אבל צריך להתרגל לעבוד איתו. אני פחות רגילה, כמו שאמרתי, לסוג הזה של המכחול, אז זה קצת קשה לי. אבל הוא מאוד שחור, שאת זה אני מאוד אוהבת, מגדיל ככה את העיניים כמו שאני אוהבת. אז אני אעשה את העין השנייה ואני אחזור אליכן, זה מצריך הרבה מאוד ריכוז ממני. טוב, נראה בסדר סך הכל, אבל אני מודה שקצת פחות אהבתי על האייליינר הזה. אני יודעת שאני לא אחזור כאילו להשתמש בו כל פעם, רק אם אין לי ברירה, כי באמת לא נוח לי לצייר איתו. ואני שמה לב שכאילו אתן רואות בקצה, זה כאילו נמרח כזה, כמו שזורקים צבע לתוך מים וזה מתפצל כזה. לא צריך להסביר, ברכה לי המילה, אני מקווה שאתם מבינות אותי, אבל אתם רואות, זה לא מדויק. כאילו לא מרחתי ככה, וזה פשוט עלה ונמרח. אז ככה קצת פחות אהבתי, אבל לא נורא, לא נורא, אנחנו נמשיך פה לנסות את שאר הדברים. אנחנו נחזור רגע לפלטה המהממת ממקודם, שאותה כן אהבנו, מאוד אהבנו, לשים בעצם ברונזר וסומק. אני מודה שהברונזר נצנצים הזה מאוד מלחיץ אותי, אני חושבת שאני אוותר עליו, כי אני מאוד לא אוהבת ברונזר נצנצים. לפי הצבע שאני רואה בעיניים זה כאילו נראה לי פחות מתאים לפה, אז אני פשוט אשתמש בברונזר הזה, ובסמקים כבר נראה באיזה צבעים, הצבע הזה מאוד מאוד קורץ לי. אז אני לוקחת מברשת טיפה יותר דקה, כי אני קצת פוחדת, ואני אשים בעדינות ככה פה. טוב, תקראו, האמת שהצבע שלו מאוד יפה,
וקל לעבוד עם זה. לי מאוד חשוב בברונזר שיהיה לי קל כזה לעבוד, ואני אשים טיפה גם פה, למה אני קצת לבנה בפנים, כאילו תראו את הגוף ותראו את הפנים, לא יודעת אם זה עובר במצלמה, אבל נשים גם פה קצת, ככה לשזף טיפה, קצת לקבל צבע. טוב, הברונזר מהמם, האמת. לגמרי פלטה, כאילו מאוד שימושית, אפשר להשתמש בה גם לעיניים, גם לפנים, כאילו ב-40 שקלים, פלטה שיש בה מלא שימוש, אתן שומעות את זה, אתן עושות גם עיניים, גם פנים, זה לא דורש הרבה מקום, אני מאוד אוהבת לנסוע עם דברים נגיד פרקטיים, אם אני נוסעת לאנשהו, אז באמת לקחת דברים שעושים לי, שמשהו אחד עושה לי שימוש לכמה דברים, אז באמת זה עונה על הצרכים שלי. לסומק אני אקח את הצבע הזה ונראה איך הוא יושב. וברגעים אלה אני מבינה שיצאתי קצת סתומה כי שכחתי שיש לי טינט ואני רציתי לשים גם אותו. אז בואו ננסה בלחי השנייה את הטינט ובאמת גם נראה את ההבדלים. סורי, אני לא רגילה לעשות לכם סקירות. אז זה הטינט, גם מגיע באריזה ניודית מהממת, המחיר 20 שקלים. אפשר לראות שהוא מאוד מאוד נוזלי, הוא מגיע במברשת כמו לק בעצם. אז בואו ננסה פה לשים את הסומק כטינט, ומקסימום מעל נשים גם סומק רגיל. סורי, שכחתי, אני מצטערת, אני באמת לא מתלהבת מטינט, כמו כל ההתלהבות שיש סביב זה, כאילו אני כן אוהבת לשים טיפה מדי פעם, יש לי את של ביוטי קר שהראיתי לכם, זה עושה לי מראה שרוף, זה עושה את העבודה, אני אישית לא אוהבת טינט בשפתיים, אני אנסה בשבילכן, כי אני יודעת שאתן אוהבות. אוקיי, רגע. הוא מאוד מאוד עדין, ככה שאני אוהבת את זה האמת, אני מעדיפה להוסיף טיפה מאשר שאתן יודעות. נשים טיפה באף. טוב, תקשיבו, מאוד מאוד קל לעבוד איתו. והמחיר שלו גם ממש שווה. אז פה אפשר לראות שאני עם סומק, ופה אני עם הטינט. נשים גם פה מעט סומק, טיפה לתת צבע. ואנחנו תכף ננסה אותו גם על השפתיים, אבל רגע לפני שננסה אותו על השפתיים, אנחנו נשים טיפה שימר. בעצם בקולקציה הזו אני ראיתי שנטע הוציאה שימר נוזלי. ניסיתי אותו בחנות, והוא בלי נצנצים, הוא רק מטלי, ואז ראיתי שיש לה עוד שימר, כנראה מקולקציה אחרת שהיא הוציאה, וזה בצבע גולדן, והוא כן עם נצנצים. אז אמרתי שאני כבר אקח את זה עם הנצנצים, כי אני אישית מאוד אוהבת בשימר שהוא מנצנץ. אני כן אוהבת שיש את הפס הזה שרואים אותי מקילומטר, אוהבת את זה מאוד, אז אמרתי שאני אלך על זה. המחיר שלו גם כן 20 שקלים, ואני אשים טיפה על האצבע, ככה אני אהיה עדינה, ובואו נראה. טוב, הוא נותן קצת גלור, אני לא יכולה להגיד שיראו אותי מהחלל איתו. יש לי שימרים שעושים את העבודה יותר טוב. הוא נחמד, בהחלט נחמד. למי שככה אוהבת גלור עדין, אז לגמרי יעשה את העבודה. אז כמו שאמרתי, אני אוהבת קצת יותר גלור. אז אנחנו כן ניקח את השימר פה מהפלטה ונשים מלמעלה. ואנחנו נצטרך לאלתר פה עם איזושהי מברשת. כי אין לי כוח לקום עוד פעם מהכיסא, סורי. אז אוקיי, זה הגלוב שאני אוהבת קצת יותר. אתן רואות? ככה אני אוהבת. עכשיו רואים אותי מהחלל. תקשיבו, אני מודה שאני כאילו מרגישה שקצת יצא לי פה יותר מדי עם הברונזר והסטומק והשימר. אני כן אוהבת טיפה יותר. יותר עדין, כאילו אני אוהבת שימר ואני אוהבת זה, אבל נגיד אני בדרך כלל לא שמה סומק והסומק הזה מרגיש לי מאוד ורוד, אז זה משהו שחשוב לי לציין. אני חושבת שאני אולי טיפה אנסה לטשטש פה, כי זה מרגיש לי קצת ורוד מדי, אז ככה שאני לא אראה כמו ליצן.
טוב, טיפה טשטשתי פה את הסומק ואני הרבה יותר אוהבת את זה ככה כי אני לא אוהבת שאני מעמיסה והעיקר שראיתן איך זה יושב אז עכשיו האמת שאני מאוד מאוד אוהבת את המראה יצאתי קצת סתומה ושכחתי שהיה לי גם מסקרה נו, סליחה, אני לא זכרתי כבר מה קניתי אז גם המסקרה כמובן באריזה ניודית מהממת לש פאוור מסקרה קוראים לה היא עולה 25 שקלים ובואו נפתח ונראה טוב, האמת שהריסים שלי די ארוכות ולא בעייתיות בכלל, אז די קשה שהמאסקרה לא תעשה את העבודה, אבל באמת בואו נראה שאין גושים ואין דברים ועניינים. טוב, אז אפשר לראות את העין עם המאסקרה ואת העין בלי, כמובן שרואים הבדל. היא כן מרימה ככה טיפה את הריסים, מעריכה אותם. אין גושים, שזה משהו שאני ככה מאוד אוהבת. מה שכן, אל תצפרו כאילו לקבל ריסים של נטע אלכמיסטר, כי כאילו זה לא יהיה מתמידות פשוט לשים מאסקרה, לדעתי היא עושה באמת בכמה שכבות ו... אולי גם עם הלחמה, אני לא יודעת. בגדול, אחלה מסקרה ליום יום, מחיר סופר שווה. שוב, הריסים שלי לא בעייתיות, אז כל מסקרה בערך עושה לי את העבודה. אני מאוד אוהבת את השימר, תקשיבו. כן. נחזור עכשיו לטינט ונשים טיפ-טיפה ממנו על השפתיים. כמו שאמרתי, אני פחות אוהבת טינט בשפתיים. לדעתי זה מדגיש את כל מה שזה לא צריך להדגיש. וזה עושה מראה של כאילו השפתיים שלי יבשות אני לא אוהבת את המראה של השפתיים שלי יבשות אבל טוב אפשר כאילו לראות את ההבדל לא דביק אין לזה טעם נותן ככה טיפה דמומיות האמת נמרח יפה כאילו לא מדגיש את הדברים הפחות יפים בשפתיים שזה משהו שהוא די חשוב בטינט של ביוטי דרק ששמתי אני מאוד אוהבת אותו על הלחיים אבל בשפתיים אני טיפה פחות אהבתי אותו ועכשיו ששמנו ככה בסיס לשפתיים אנחנו נעבור בעצם לעיפרון והאודם יש לה שלושה גוונים בקולקציה אני לקחתי אני לא מוצאת איך קוראים לו אבל כתוב matte lipstick and lip liner pencil אז בעצם זה גם אודם וגם עיפרון תוחם בואו נפתח אוקיי תקשיבו זה ממש נחמד העיפרון מגיע עם מחדד וזה מה זה נוח וואי, זה קטע, קטע שצריכים לאמץ בהרבה חברות, כי אני לא תמיד זוכרת לקחת איתי את המחדד, הוא זרוק לי איפשהו במגירה, וזה ממש ממש נוח. ואפשר לראות שכאילו הטינט לדעתי יורד די מהר, אני כבר רואה שהוא פחות אדום ממה שהוא היה מקודם. האמת שזה לא הצבע שאני בדרך כלל אקח, אבל האמת שלושת הצבעים לא כזה דיברו אליי, כאילו אחד היה ורוד מדי ואחד היה כהה מדי, וזה היה זה שבאמצע העיפרון נחמד, הוא לא קרמי, כאילו הוא לא נמרח ממש בקלות, אבל הוא גם לא נתקע על השפתיים, אז הוא ככה משהו באמצע, אני לא יכולה להגיד שהוא מושלם, אבל הוא נחמד. ונעבור לאודם שהוא באותו הגוון, זה כמות החומר שיש פה. בעצם המחיר של הסט הזה הוא 25 שקלים, שזה מחיר מאוד נגיש ולדעתי מחיר פייר, אבל בואו נראה באמת את הפורמולה של האודם. טוב, האמת שהאודם ממש נעים על השפתיים, פורמולה מאוד נעימה, לא הרגשתי שזה כזה מייבש ואני מתאמצת, אז מבחינת האודם אני די מרוצה, נראה איך זה יחזיק. אפשר לראות שזה גם לא מבריק, זה די מט, ואני לא אוהבת אודמים מבריקים, ככה שזה עושה בשבילי את העבודה. וזהו להיום, אפשר לראות שזה באמת הטוטל לוק שיצא לי מהאיפור, באמת מוצרים במחירים סופר נגישים, מוצרים טובים. היחיד שככה פחות אהבתי זה באמת האייליינר שהיה לי קשה לעבוד איתו מבחינת המכחול, מהבחינה שזה הרגשתי שזה נמרח לי קצת בצדדים.
הפייבוריט שלי זה ללא ספק הפלטה הזו שהיא כל כך פרקטית, פשוט לזרוק בתיק ויש לוק פנים שלם. הג'ל הגבות גם נראה לי שאני הולכת להשתמש בו המון, כי אני רואה באמת שהגבות שלי לא זזות גם עכשיו שאני נוגעת בזה, אני סופר מרוצה ממנו, אז איזה כיף. ומה שעוד יותר כיף זה שאחת מכן הולכת לזכות בכל האיפור שהראיתי מהקולקציה של נטע. בא לי לפנק את אחת מכן ככה על כל התמיכה שאתן נותנות לי, כל האהבה. כל מה שצריך לעשות זה בעצם להיות מנויים לערוץ ולעקוב אחריי באינסטגרם. כמובן תשאירו לי תגובה למטה שאתן משתתפות בהגרלה ואת השם משתמש עליכם באינסטגרם, שאני אוכל ככה להכריז על אחת מכן כזוכה. אני מקווה שנהניתן מהסרטון, מקווה שתשתתפו בהגרלה. מי שככה חדשה פה, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש, וכמובן להשתתף בהגרלה. אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון, אני יותר מאשמח להשאיר תגובה, אני אוהבת אתכן ומאוד מאוד מאוד מקווה שנהניתן. שיהיה לכן המשך שבוע מדהים, שולחת לכן נשיקות, ביי ביי.